היי בנות, מה נשמע? זה הסרטון השלישי שלי, והיום אני רוצה להראות לכם איך עושים עקבות כלב. הנה, ממש מתוק. המצלמה אצלי קצת מטושטשת שאני מתקרבת, אבל הנה, זה נראה בערך ככה. אולי זה נראה לכם סתם כמו נקודות כאלה, אבל זה לא, וזה באמת נורא חמוד. ואתם אולי לא תראו כל כך טוב, אז אני מקווה שההסברים שלי, אתם תבינו דרך ההסברים שלי. אז ככה, מה שצריך זה מנקד. פה זה לא מנקד אמיתי, זה מנקד תוצרת בית. ובסרטון הראשון שלי מראים איך מכינים מנקד, מאוד שווה צפייה, באמת. ולק חום מלייב, מספר 296. זה כל מה שצריך. אז עכשיו צריך לשים ככה כמה נקודות של לק החום של לייב. לקחת את המנקד שיש לכם. אם אין לכם מנקד אתם יכולות להכין, פשוט תצפו בסרטון הראשון שלי. ומה שצריך לעשות זה לעשות ככה, לקחת ולעשות נקודה כזאת. הנה, אם אתם רואות, ככה, הנה, נקודה. עכשיו, אם יש לכם מנקד, תיקחו את הצד הקטן של המנקד, ופשוט תעשו 3 נקודות. הנה ככה. עכשיו, תמשיכו לעשות את זה. אתם יכולות לעשות קודם כל את הנקודות, ואז את הכפות רגליים, הנה, ככה. והנה, ככה זה נראה. ביי, נתראה בסרטון הבא.